צילום ראשון. אני כבר אמרתי את זה 5 פעמים בערך. הפעם החמישית שאנחנו אומרים יום צילום ראשון, אבל הפעם זה באמת יום צילום ראשון. סצנה טבר עם דניאלה. היום זה קורה. 9:15 בבוקר, את רגילה לשבת בברים בתל אביב בשעה כזאת? מה זאת אומרת? אני כל יום בשעה 9:15 בבוקר מתחילת היום בדרינק על הבר. כמה פיצ'רים עשית? זו פעם ראשונה שאני עושה פיצ'ר, אני מאוד מתרגשת ומאוד שמחה שזה זה. פיצ'ר ראשון, ישנת הלילה? לא ישן כבר חודש, על מה, לא, לא רק הלילה. אבל... באמת? על מה אתה חושב? על מה לא? על מה לא? דמותך שמה? דמותי שמה דניאלה, או יש לה קוצים בתחת, מה שנקרא. מאוד כל הזמן סוג של נוירוטית כזו. מה בעצם קורה פה בסצנה הזאת? רגב זה אופר שכטר? כן, וקבענו דייט בבר, ואני מחכה ומחכה, ומי לא בא. אני לא יכול לצאת, אני לא שותה אלכוהול עכשיו, כבר איזה חודש. סיפור אמיתי? כן, כן, בגלל הסרט אז התחלתי דיאטה. ראית אגב איזה שינוי אצל אופר? חוץ מזה שהוא נעשה חצי אופר? זה לא מביל אותך? אתה קם בבוקר ומסתכל במראה, אתה קצת שדוף. כן, האמת שאני נהנה מזה, אני נהנה מהאתגר ולראות שזה אפשרי. ואתה יודע, הפעם ראשונה שאני עושה איזשהו שינוי פיזי לתפקיד, זה מה שתמיד רציתי לעשות. דיברת עם דנירו? לא, הוא התקשר, הוא היה בממתינה, אז אמר שיחזור אליי. תפוס בחורות עכשיו קצת יותר קשה נראה לי. הרבה יותר קשה, אבל עזוב לתפוס אותם, גם אם אני אתפוס אותם, אני לא יודע מה לעשות איתם, אין לי... באמת שאין לי כוח. בעצם חלומה של כל בחורה יש לרומן עם אופר שכטר, עם רגל. כן, זה נראה לי קצת שתחיל להסתכל על זה כחלומה של כל בחורה, כי זה רומן מאוד מורכב. מה נורא מסובך נגיד? אתה יודע, יש פרט פעוט וקטן, זה שהוא לא מוכן לצאת, לא יוצא מהבית. נשארת עכשיו בבית חודש? גם בשיטת דנירו שיורדים במשקל? תשמע, אני בלי קשר, אני בחור ביתי מאוד ויכול להישאר בבית הרבה, אבל בעיקר נשארתי בבית כי אין לי גם מה לעשות כל כך בחוץ. למה? כי אני לא שותה, אני לא אוכל, אני לא... אז אין לי לאן ללכת. אגב, פובידיליה מה זה? זה פוביה ואידיליה. פוביה של הבחור הזה שהפכה לאידיליה שלו. זה רומן סוער אגב עם אופר? עם רגב? תלוי למה אתה קורא רומן סוער, זה מאוד, אמרתי לך, זה מאוד מורכב. זה באמת פסיפס של המון המון דברים שהם מתחברים ביחד. זה חיבור עמוק ככה בין שני אנשים, שתי נפשות טועות כאלה, שמחפשות את עצמם בעולם המסובך הזה ונפגשות. אבל החטטנים שבינינו, שרוצים לדעת, יש סצנה... סקס, יש סקס, כן.